היפ-אפ אמיתי לכם באוזניים, עם סל אוריג'ינל שנתקע בשיניים. היפ-אפ אמיתי לכם באוזניים, עם סל אוריג'ינל שנתקע בשיניים. אמרתי לו אתה שמן והוא לא האמין לי, מרוב געגועים לאוכל הוא שינה את השם לקינלי. בבי נראה כמו קציצה, הוא נולד לי בטיטן, זרק בסטוקר כי במציאות לא עובד לו הקפיצה. כשהוא מנסה לדפוק חיצה הוא נראה כמו מריצה, מרוב סטייל גולם תתקופף אתה תיראה כמו ביצה. אז תיסע, אופס אתה לא יכולת כמו ממותה, מדבר כמו חנון אז תקשיב יא בן שרמוטה. בדקו לאמא שלך תתותה, מלטו שם לבריגותה, בבדיקה שלו אולטרסאונד אתה נראית כמו בלוטה. אתה לא משחק ברשת, כל כך אתה מתלבש, אבל אתה לא מתלבש כי אתה נראה כמו יבש. שפגשת את פיניש חשבת הוא קצה, קום לרוץ אתה מתגלגל כמו סביבון במתפרץ. אמרת you made bro, בקוץ של אמא שלך נפתח כי שמעתי made bro, אז עשיתי לך אח. הוא מרים את המבנה ואוכל את המסיבה, אנשים אחד על השני בתור לחמניה. שערו מהשיניים הוא מריח כמו גרביים, תנו לו לאכול כמו לגמבה. הוא מרים את המבנה ואוכל את המסיבה, אנשים אחד על השני בתור לחמניה. שערו מהשיניים הוא מריח כמו גרביים.